אותו צוות שיעזור בפינוי. תראה, חשוב מאוד במצב הזה, שנייה אחת, לשאול אותו, הוא אמר, אבל לשאול אותו שהוא נותק חשמל. אם לא נותק חשמל, אתה לא יכול לעבוד עם המון. בסדר? אבל עכשיו הוא נותק, הוא אמר שהוא נותק. פותחים את עודי, אתה לא פותח מים. ברור, ברור. יאללה, קדימה. תן לי איזה נחמד הציר, תן לי. תן לי. תתחיל עם הגלגלון, אתה יכול להתחיל עם הגלגלון. חזק השני. תתחיל עם הגלגלון. עוד פעם, פותחים את הדלת כמו שלמדנו. אוקיי. לאט לאט, יופי. שבת שני. כל הכתופלים, כל הכתופלים מפה. כן, כל הכתופלים. לגבי הפינוי, קיבלת אישור מהאחות? קיבלתי אישור מהאחות האחראית. פינוי.